אלפי חברי קיבוצים מופרטים שיצאו לגמלאות בשנים האחרונות מגלים עכשיו שבכל הנוגע לפנסיה שלהם, העשורים שבהם עבדו במשק היו כמעט לשווא. במקום השקט הנפשי שחשבו וקיוו שיהיה להם עם הפרישה, הם נאלצים להתמודד עם קצבה נמוכה שממש לא מאפשרת להם קיום נורמלי. הנה הכתבה של עוז רוזנברג. בתחילת השבוע עמרם ירושלים יצא בשעה טובה לגמלאות. כמו רבים מחבריו לקיבוץ פלמחים, גם הוא חשב כל השנים שהוא מכוסה. כל חייו הוא עבד במשק מתוך מחשבה שכשיצא לגמלאות יענה מחיים ללא דאגות כלכליות. אלא שזה לא ממש קרה. נותרנו אנשים אחרי 35, 40, 45 שנות עבודה ללא הכנסות לעת הגיענו לפנסיה. בשנת 2004 הופרט קיבוץ פלמחים וחלומות הפנסיה ללא דאגות של עמרם נגנזו. הוא הבין שהימים שבהם הקיבוץ מימן לו את כל צרכיו חלפו. ההפרטה טרפה את הקלפים גם בכל הנוגע לפנסיה של חבריו לקיבוץ. בשנת 2009, לאחר כמה גלגולים, קבע משרד התמ"ת כי גובה הפנסיה המינימלית לקיבוצים המופרטים יהיה 35% מגובה השכר הממוצע במשק. מדובר בכ-80% מכלל 270 הקיבוצים שקיימים בישראל. המשמעות היא כ-3,000 שקלים בלבד בחודש. בנו איזשהו רף מאוד נמוך כדי שמרבית הקיבוצים שאין להם אמצעים יוכלו להיקלט. מה שקרה באותה תקופה ועקב בדיקה שעשו רואי החשבון של הקיבוצים, הגיעו למסקנה שהפנסיה הקיבוצית ירדה בכמעט 500 שקל. בשנים שעברו מאז זרמו אל חברי הכנסת השונים אלפי תלונות מחברי קיבוץ פנסיונרים שהעלו יחד תמונה עגומה. כשני שלישים מהקיבוצים המופרטים אינם משלמים לחבריהם יותר מהמינימום ההכרחי הזה של 35%. שבעה קיבוצים אינם עומדים אפילו בזה. מזה החבר צריך להתקיים. הוא מקבל בגיל 67 או חברה בגיל 62 את קצבת הזקנה, מזה הוא צריך לשלם את מיסי הקהילה למיניהם. ועדת המשנה לנושא הפנסיה בקיבוץ המתחדש בראשות חבר הכנסת אילן גילאון התכנסה לדון בנושא. נקבע מתווה להבראת מצבם של גמלאי הקיבוצים שנקלעו לסבך הזה, החלטה שהפיסה את דעתם בינתיים. הוחלט שגובה הפנסיה המינימלית יעמוד על 40% מהשכר הממוצע בכל קיבוץ. הוועדה קבעה עוד שאם ההמלצות הללו לא ייושמו, ילכו אנשיה להסדיר את המתווה הזה בחקיקה. הבעיה כעת היא איך למצוא מהו השכר של חברי קיבוץ שכבר אינם עובדים בו. אם תקנו כרטיס טיסה ואז